אם יש לנתונים שלך בסיס לאופטימיות הזאת, לניצחון התודעה, כן, של השלום, או שאת מבחינה אחרת בקרב הציבור הישראלי? הבעיה הגדולה של מחנה השלום שצועק כל הזמן על הגרה במגבלות הכוח, היא שבמידה מסוימת הוא יצר לעצמו ציפיות לא ריאליות לגבי הכוח שלו עצמו והאפשרויות שלו עצמו בתור מי שהוא ומה שהוא, איזה סוג של גוף הוא. ואני חושבת שבמגבלות המובנות שלו, שאני אומר אותם עכשיו בדקות הקרובות ואז אני אעבור לנתונים ברשותך, הוא עשה בכלל לא רע במובנים מסוימים. הדבר הראשון, מה זה מחנה השלום? מחנה השלום זה קונסטרקט שהוא לגמרי ארטיפקט, אין מחנה אחד כזה. לא רק שאין מחנה אחד כזה, הוא מורכב מהרבה מאוד קבוצות שבתקופות ארוכות לא רק שלא הסכימו אחת עם השנייה, גם התחרו אחת עם השנייה, למשל על משאבים, על משאבי תשומת לב, על הגדרות וכולי. זאת אומרת, בעיקר אנשים מבחוץ אומרים מחנה השלום, אנשים מבפנים כשמכירים את ההבדלים הפנימיים, הם יודעים שאין מחנה אחד כזה בכלל. ואם אנחנו מדברים על איזה אגרגט של קבוצות הרבה יותר קטנות, הציפייה שזה יוכל ליצור איזשהו כוח פוליטי שישנה תודעה, היא ציפייה קצת מופרזת. גם הקונספט של שלום הוא קונספט מאוד מאוד חמקמק, ושונה בהגדרות שלו. יש קבוצות שרואות בשלום את סיום הכיבוש, יש כאלה שאומרים בסיום הכיבוש לא ישתנה שום דבר, צריך לשנות גם למשל את האופי של מדינת ישראל כדי שיהיה פה שלום. זאת אומרת, אין אפילו הסכמה בין הקבוצות השונות על מה זה שלום. אז איך אתה יכול ללכת ביחד אם אתה לא יודע לאן אתה הולך? והיו הרבה אנרגיות שהושקעו בחילוקי הדעות ביניהם. הדבר השלישי הוא שמחנה השלום בעצם טבעו הוא קבוצה חוץ פרלמנטרית או התארגנות חוץ פרלמנטרית, הוא רחוק ממוקדי קבלת החלטות. והאמת היא שככל שישבו במוקדי קבלת החלטות אנשים יותר קרובים למחנה השלום בדעותיהם, ככה הם הרחיקו יותר את התצורות או את הפעילים החוץ פרלמנטריים של תנועת השלום ממערכת קבלת ההחלטות. והדבר העוד יותר בעייתי זה שכרגע יש לנו גל מאוד גדול בציבוריות הישראלית של מה שאפשר לכנות אותו בשם אנטי פוליטיקה. אנטי פוליטיקה במובן של אנשים שיש להם סלידה מהפעילות הפוליטית, לא רק במסגרות הממוסדות אלא גם במסגרות הלא ממוסדות, וזאת אחת הסיבות שגם מחנה השלום מדלדל מהכוחות שלו, לא רק בגלל מה שהוא אומר אלא בגלל שהפורמציה, אנשים צעירים, אם תסתכלו כאן מסביב, לא מצטרפים לסוג הזה של הפעילות. זאת אומרת, הוא בעצם צריך לשנות את המהות שלו כדי לגייס את העתודה. וכמובן, השאלה הסופית היא השאלה שאתה הפנית אליי, וזה האם יש בכלל ממשק בין האג'נדה של, שוב, אני אשתמש במושג, בארטיפקט הזה של מחנה השלום, למה שחושב הציבור. ובכן, כאן באמת יש במובנים מסוימים התקרבות גדולה במשך השנים, ואני כתבתי מאמר שקראתי לזה The Sour Taste of Success. זאת אומרת, יש טעם מאוד מר וחמוץ ורע, אבל אם אנחנו שואלים את השאלה כקהילה אפיסטמית, האם מחנה השלום הביא במשך השנים שינוי תודעתי, אז התשובה הזאת ניתנה על ידי שלושת הדוברים. כן, בהרבה מובנים, כן. ולכן אולי הבעיה העיקרית היא ההתאמה של הציפיות למה שאפשר היה לעשות, למה שבאמת נעשה.